טוב, עד עכשיו דיברנו ועסקנו בהיבטים התיאורטיים. בוא נשמע איך העסק הזה משפיע על אנשים שזה היומיום שלהם. אני יותר ממתכבד להזמין שני ספורטאים אולימפיים נהדרים, את יעקב טומרקין, שחיין האולימפי, מקום שביעי בלונדון, 200 מטר גב, אני מתכבד להזמין את נטע ריבקין, מתאמנת אומנותית אולימפית. בוקר טוב חביבי. שלוש אולימפיאדות לנטע, מדליסטית באליפות עולם, אליפות אירופה. כבוד שאתם פה, בוקר טוב. אני אפריח לעבריכם שאלות, אתם תחליפו את המיקרופון, אבל בעצם מה שאנחנו רוצים לחוות כאן זה בעצם שיחה פתוחה על החוויות והצד שלכם בעצם בכל הסיפור הזה. ואיפה זה פוגש אתכם? האמת שאלה מאוד כללית, אבל נכון. מהצד של הספורטאי... נתחיל כללי. כן, אנחנו חווים את זה הרבה במהלך הקריירה בכל הבדיקות של וואדה, שבעצם מבוצעות, אם זה בתחרויות, בזמן של התחרויות, אם זה מוואדה הבינלאומי ואם זה בארץ, וזה תופס אותנו בהרבה נקודות הכנה. יש מודעות מאוד גדולה למה שאנחנו מכניסים לגוף שלנו, כי אנחנו יודעים שגם בדברים שנראים לנו כביכול הכי טריוויאליים, כמו אקמול או טיפות להקלה על גודש באף, משהו שבן אדם רגיל לוקח בלי למצמץ, אצלנו זה יכול להפיל אותנו, ולכן כל דבר מבחינתנו צריך לעבור את האישור של הרופאה האולימפית שלנו, של דוקטור לובה גליצקה, ואני פשוט הרגלתי את עצמי שלא משנה באיזה נקודה אני נמצאת בעולם, אני לא מכניסה שום דבר לגוף עד שלא מאשרים לי שזה תקין, גם אם זה תוסף תזונה וגם אם זה נראה לי הדבר הכי לא מזיק בעולם. זאת אומרת, כל העניין הזה של לקחת, אפילו לאכול משהו ספונטני, לשתות משהו ספונטני, לא קיים עבור ספורטאי כמוכם. לא, סתם דוגמה, אתה יכול להגיע למלון ויש לך כוסות מים, פשוט מונח על השולחן, אתה תחשוב פעמיים, אתה תשתה את זה, כאילו, בעדיפות ראשונה, אף ספורטאי לדעתי הישגי לא יגע במים האלה, כי היו מקרים שהשימו ספורטאים אחרים שניסו להתנקל ושמו משהו בכוס, אבל בסופו של דבר באמת יש את כל הארגונים, את וואדה ואנטי-דומינג הישראלי, בסופו של דבר האחריות היא כולה על הספורטאי. אני יכול לספר לך מקרים בשחייה שקראו לשחיינים אמריקאים שהם לקחו תרופות מרשמים כביכול שהם לא משפרי הישג, והחברה התחייבה שאין שם שום דבר חומר מלוכלך נקרא לזה, של הפס הייצור, אבל יש חותמת של, לא זוכר את שמה, אבל יש חותמת שמאשרת את זה שזה באמת לא נקי, אבל הם אומרים, זה לא, כביכול לא יהיה פה שום דבר מלוכלך, אבל הפס ייצור הוא לא נקי. אחרי כמה זמן שלקחו את התרופות, קוראים לשחיינית ג'סיקה ארדי, הייתה שחיינית אולימפית, מדליסטית אולימפית אמריקאית, שחיינית חזה, ואז תפסו אותה באמת על שימוש בחומרים אסורים. ואמרה, הנה, יש לי מכתב שמתחייב מהחברה, שאין פה שום דבר פסול, אבל מצאנו חומר לא נקי ומלוכלך. היא כמובן השעו אותה לארבע שנים, הפסידה אולימפיאדה, הפסידה חסויות, כסף ותדמית, מה שלא. היא בסופו של דבר הלכה וטבעה את החברת תרופות, היא זכתה בתביעה, אבל מפה לשם זה לא מעניין אף אחד, כי בסופו של דבר אחריות עליה, והיא יצאה שמה והיא ישבה ארבע שנים בצד, והחברת תרופות תמשיך לפעול, אבל פשוט על הפס יצור, כמו שאתם מכירים, חטיפים או כל מיני דברים כאלה, עלול להכיל, עלול להכיל לאלרגים. במקרה הזה זה עלול להכיל אובדן קריירה. אז בעצם לא די בחיים המרתקים אך המייסרים, שדורשים כל כך הרבה כדי להיות מקצוען ברמה שלכם, זה ליווה אתכם מ-day one, או שהעניינים הוקשחו עם השנים והפכו לטוטליים, הרמטיים? אני חושבת ש... כמו שהכל נהיה טוטלי עם השנים, שזה עצימות של כמות האימונים וכמות התחרויות וההישגיות, ועם זה באה גם המודעות לדבר הזה שנקרא דופינג, ושאנחנו כספורטאים היחידים שאחראים לעצמנו ולקריירה שלנו, ואסור לנו לסמוך על אף אחד, כי כמו שיעקב אמר, זה שכתוב וזה שנאמר, זה לא מה שיצדיק אותי ביום שחס וחלילה משהו יקרה, ולכן אני חושבת שמהרגע שהתחלתי ככה לטפס לטופ העולמי ובאמת להגיע לתחרויות יותר גדולות והתחלתי לעבור את הבדיקות דופינג, אז התחלתי גם להיכנס לאיזושהי מודעות לדבר הזה, ופתאום הבנתי שאני צריכה לדאוג למה שנכנס לגוף שלי
ולא לסמוך על מה שאחרים. זה מרגיש מעבר לדאגה, זה בדיוק, זה כמעט אובדן אמון במה שקורה מסביב, להוציא מספר מאוד מצומצם של אנשים או חומרים. לגמרי, זה, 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 זה תהליך שהוא, לבן אדם רגיל זה, זה, זה כל כך טריוויאלי, זה כמו לשתות, לאכול, ואנחנו צריכים כל דבר לבדוק. כי קרו מקרים, וככל שאנחנו שומעים יותר מקרים, אז זה פותח לנו עוד איזשהו ספק, שאנחנו צריכים להיות עוד יותר אחראים. עניין של כמו חתול ואכבר בכל מקרה, שתמיד יהיה מישהו שינסה לאכוף את זה ולהתחכם, וזה זה לא ייגמר לעולם, ותמיד שיהיה ספורט, תמיד יהיה את האנשים שינסו באמת לרמות ולהגיע להישגים יותר גדולים. יש עוד משהו בעניין הזה של ספורט הישגי באמת, של ספורטאים שמגיעים לרמה מסוימת בעולם, בכל הענפים, של וואדה שנקרא whereabouts, שזה בעצם אנחנו צריכים למלות אחת לרבעון קדימה, שלושה חודשים, איפה אנחנו נמצאים בכל רגע נתון. לטובת מי שלא מכיר, סליחה שחטפתי לך את המיקרופון, אז הנה, דיברת על ה-whereabout, זה בעצם, נפשט את ההגדרה בעדיבות מולי שנתן לי את זה, זה אזיק אלקטרוני בעצם, אתה בכל רגע נתון יודעים איפה אתה נמצא, ויכולים לבוא לבדוק אותך. כן, כן, אני די מבוקש באינטרפול, זה אותו דבר, הם יודעים עליי הכל. אז בגדול ה-whereabout זה כאילו ממלאים שלושה חודשים קדימה באתר מיועד, זאת אומרת שאני צריך למלות ביום נתון מתי אני עושה את האימון, איפה אני ישן באותו יום, אם אני טס למחנה אימונים, את השם של הבריכה, את השם של הרחוב, ושעה בכל יום שאני בוחר את השעה שהם יכולים לבוא ולבדוק אותי. דוגמה, אם מתאים לי יותר שהם יבואו בערב, אני תמיד אכתוב מ8-9 בערב, זה השעה שהם יכולים לבדוק אותי, ואז זה חוקים קטנים, כמו שאמר דניאל, שלא לגעת בקוס של השתן ושלא יגעו, אז זה דברים שרק אפשר להתחכם. אז זה באמת דברים שמצריכים ממך המון דברים. לדוגמה, הייתי במחנה בארצות הברית, אנחנו נוסעים, היה שם מרחק גדול לאימונים, אז זה נסיעה שעה לאימון, נוסעים תוך כדי לאימון, אומרים לנו, טוב, התבטל האימון, הבריכה סגורה, החלפנו בריכה. עכשיו, זה דברים שאתה לא חושב עליהם, אבל ברגע שהחלפנו את הבריכה, הייתה שם שחיינית אמריקאית שישר חשבה על זה ואמרה, אוקיי, אני מיליתי, כי בדקו אותי שבוע שעבר, תכן שיבדוקו אותי עוד הפעם, או אין לדעת, כי זה כמובן בדיקות פתע. תוך כדי הנסיעה, אתה צריך לשנות את מיקום הבריכה, את מיקום איפה שתהיה, איפה שתישן, זה דברים שאתה לא חושב עליהם ביום יום. אם באים אליך ואתה לא נמצא במקום שדיווחת שתמצא, זה נחשב פסילה ראשונה, כרטיס צהוב, יש לך עד שלוש פסילות כאלה. יכול לספר שב-2016, כמובן שזו הייתה שנה אולימפית, בשנה אולימפית יש הרבה יותר בדיקות וזה נהיה הרבה יותר אינטנסיבי, אז א', כל מקום שהייתי בחול בדקו אותי, שזה בערך אחד לחודש, אחד לחודשיים, סליחה. ובבדיקות שהיו לי, אז היה לנו גיבוש של הוועד האולימפי. אז באותו בוקר, סליחה, באותו בוקר עשיתי אימון בווינגט, באו לבדוק אותי, זה היה באותו זמן הארגון הישראלי של המניעה בסימום. בערב נסענו, עשינו גיבוש ונוסעים לבית ראש הממשלה ומבקרים את הנשיא. ויום למחרת עוד הפעם היה המשך של הגיבוש, ובוועד אני לא חשבתי, כאילו לא חשבתי, ידעתי שאני עושה את האימון בווינגט באותו יום, באותה שעה, זה היה הכל רגיל, אבל אחר הצהריים המשכתי עוד הפעם לחלק השני של הגיבוש, מתקשרים אליי, אומרים לי, איפה אתה נמצא? אני אומר להם, פה, כאילו, בוועד האולימפי, יש לנו גיבוש בתל אביב, תבואו. אומרים, לא, עשית שאתה נמצא בווינגט בבריכה בשעות האלה. אני אומר להם, אבל בדקתם אותי אתמול, דיברתי איתכם, ואתם יודעים שיש לי את הגיבוש. אומרים, טוב, זה לא מעניין, וזה, אבל זה היה פרוצדורה גדולה. אף פעם לא היה לי כרטיס צהוב, זה היה הכרטיס הראשון הצהוב שקיבלתי כביכול עזרה, וגם ניסו להילחם על זה שלא יהיה, כי לך תדע באמת, כי יכול לקרות, אתה יודע, שגיאה מטוב לב. אתה היית בכתובת, היית קצת במיקום, אפילו בזמני טיסה. אתה טס בחצות, וזה מתחלף בין הראשון לשני. זה המון דברים קטנים שזה מצריך ספורטאי הישגי, לא רק המחשבה על השחייה וההישגיות ועל כל מה שמסביב, אלא גם על הדברים הקטנים האלה, שזה מה שנכנס לך לגוף ואתה חייב לדווח בזמן. וואו, זה קשוח. איפה זה פוגש אותך? כן, זה קשוח, גם אני קיבלתי כרטיס צהוב כזה מהלך קריירה שלי. ספרי לנו, איפה כשלת? איפה כשלתי. אז אצלי זה באמת היה בטיסה חזור מתחרות, וכביכול ההגעה לארץ הייתה מתוכננת לשעה 3 לפנות בוקר, והיה איזשהו עיכוב בטיסה, ומצאתי את עצמי נוחתת לקראת השעה 8, כשהתייצבו אצלי נציגים מוואדה בשעה 6 בבוקר, בבית, ודפקו לי בדלת. עכשיו, זאת השעה שקבעתי לעצמי, כי זאת השעה שבדרך כלל אני עוד נמצאת בה בבית, לפני שאני יוצאת לעוד יום אימונים ארוך ומפרך, ואני פשוט לא הייתי שם, וקיבלתי כרטיס צהוב. למזלי היחיד, אבל כן, נראה לי פוגש את רובנו בסוף, כי זה מאוד מאוד קשה לדווח בכל זמן נתון איפה אנחנו נמצאים, במיוחד שהחיים שלנו כל כך דינמיים,
כל הזמן מחנות ותחרויות ומשנים לוקיישנים. אני לא יודע איפה אני אהיה מחר. זהו, אז גם אני נתקלתי בזה. אז אם אתם חושבים שזה תובעני להיות ספורטאי מקצוען, ספורטאי אולימפי, תראו עד כמה. אבל אני מניח שברמה הערכית אין מה לדבר, ואתם ודאי נשאבים אל תוך התהליך הזה מתוך הבנה עמוקה עד כמה זה חשוב שהספורט יהיה נקי. חייב לגמרי, חייב שאני אפילו חושב שיהיו הרבה יותר בדיקות, אני חושב שאין מספיק בדיקות. כמובן שבשנה אולימפית זה נהיה יותר ויותר בדיקות, העומס עולה, אבל בסופו של דבר ספורטאים שיקחו, זה גם פרדוקס כלשהו, כי בסופו של דבר אם ספורטאי רוצה לקחת סמים, לא באמת יתפסו אותו, כי מספיק באמת לשמות חומר כימי אחד במבנה, זה ייקח עוד 10 שנים עד שיעלו על זה, אז בגדול מי שרוצה לרמות הוא ירמה, אבל כמובן שזה מערכת שלמה שעוזרת לו, אבל אם אפשר באמת לשכלל ולעשות יותר בדיקות פתע ולבוא אוף סיזן אפילו, ולא רק באימונים ולא רק בתחרויות, כמה שיותר, כי בסופו של דבר אני מתחרה בענף שהוא מדיד, ענף השחייה, אז בשביל זה מי שמגיע ראשון לקיר ואני מתחרה מול השעון נקרא לזה, אז אני רוצה לדעת שאני מגיע לתחרות, אם זה אולימפיאד, אליפות אירופה, אליפות עולם, שכל מי שמגיע הם באים מהרקע שהם רוצים להגיע לקצה גבול היכולת שלהם במידה הנכונה. לדוגמה, לנס אמסטרונג, שהוא באמת היה, תפסו אותו לשימוש בחומרים אסורים, אבל אפשר להגיד כאלה ואחרים יגידו שאוקיי, תפסו אותו בשימוש חומרים אסורים, אבל הוא ניצח בין המסוממים. גם ככה זה ספורט קשה והוא ניצח בין המסוממים, אז אוקיי, ניחא. כולם לקחו סמים, אז זה היה שווה. אבל אם אתה יודע, כשאתה מגיע לאולימפיאדה, אתה רוצה להאמין שזה ספורט נקי, שזה אירוע נקי מספורט, כי אנשים באים כי הם אוהבים את זה, רוצים להיות טובים, ובאמת חינוך לערכים. נתקלתם? ראיתם משהו שנראה לכם? כן, בדיוק, ניסיתי למזוג ולא הצלחתי לעשות את הדברים במקביל, בדיוק, אדם חסון. נתקלתם? ראיתם דברים חשודים בעיניים? ראיתם יריבים שאמרתם, טוב, זה לא אנושי, זה לא הגיוני? אני באה מענף שהוא מאוד, בדיוק ההפך מיעקב, שהוא מאוד לא מדיד והוא מאוד סובייקטיבי. וכל אחת מהמתעמלות פשוט מנסה לייצר איזושהי חדשנות ולהראות את עצמה מהצד הכי טוב שיש. היו מתעמלות שהייתי מסתכלת ואומרת, זה לא אנושי, גם הרבה פעמים היה נראה לי שהן מתעמלות מעט מדי ביחס למה שהן עושות על המשטח ועושות את זה בכזאת כלילות, אבל זה רק עין שלי שראתה את זה מהצד. אני יכולה להגיד שמבחינת המקרים, יצא לי להתקל בכמה מקרים כאלה אצלנו בענף שבאמת תפסו על חומרים אסורים. המקרה הכי מפורסם היה בשנת 2003, שתפסו שתי רוסיות, אלופת עולם וסגניתה, שהשתמשו בחומרים אסורים, השעו אותם למשך שנתיים, וכמובן לקחו מהן את התארים, ואז הם חזרו והצליחו ככה לסיים את זה יפה, ניצחו באולימפיאדה, כל אחת ומה שהיא ציפתה. ואצלן זה בא לידי ביטוי באיזה שהן תוספי תזונה שהן לקחו כשהן בכלל לא ידעו בדיוק מה זה מכיל, ואפילו הרופאים של המשלחת לא ידעו את מה שקיים באמת בתוך הדבר הזה. זה רק מראה כמה צריך להיות עם היד על הדופק, וגם אם כתוב זה לא מספיק, צריך להיכנס פנימה ולהבין אם זה באמת מותר. אצלכם יעקב בשחייה אני מניח שזה, לא יודע, לפחות אולי יותר, יכול להיות יותר בולט. זה יותר בולט מהתעמלות אומנותית ללא ספק, אבל עדיין אני חושב ששחייה זה ספורט יותר נקי, אני מניח בממוצע סטטיסטית אולי בין ספורטאי ל... אני חושב רק מקסימום אחד בשנה תופסים, וכמובן עוד הפעם זה יותר מהצד הרוסי מגיע וסיני, לדוגמה יש אלוף עולם ואולימפי משחי 1500 ו-400 חתירה סיני, שבאחד מאליפויות העולם לפני ריו, חצי שעה לפני המקצה, שזה כבר הגמר, הוא שחה את המוקדמות, הוא מדווח שהוא כאבי לב פתאומיים, לא מתייצב למשחה. עכשיו, זה דברים שקשה להאמין, כי הבן אדם הזה כבר נתפס כמה פעמים, וזה דברים שאתה תמיד לוקח בפרופורציות. אני חושב שאחד הדברים שקצת ניפץ לי את התמימות זה הסרט איקרוס בנטפליקס. זה קצת שאחר ראיתי אותו מנקודת מבט באמת של ספורט הישגי, שאני מתחרה עם הטובים ביותר, אז זה קצת... נגיד שזה חומר צפייה חובה לכל מי ש... חובה, מי שלא ראה את הסרט איקרוס בנטפליקס, זה באמת סרט חובה לכולם, גם סרט מאוד טוב וזכה לשבחים, אבל בלי קשר לכל מי שמתעניין בספורט. אז זה קצת ניפץ את התמימות, אתה יודע, אתה מסתכל על זה ואתה אומר, כאילו מנקודת מבט חיצונית, אפילו חברים שהם לא ספורטאים, אומרים, כולם מסוממים, כאילו, פשוט שיעשו את זה חוקי וכולם יתחרו באותם תנאים, אבל זה היה מאוד מנפץ לגמרי. מומלץ בחום. טוב, אנחנו בדקות האחרונות שלנו,
האם מישהו מן הקהל ירצה כאן להוסיף? כבוד יעל ארד. כן, אני חזרתי עכשיו מכנס שהיה בלוזאן שבשוויץ, ואני היום משמשת כיושבת ראש ועדת ספורטאים של הוועד האולימפי בישראל, ונשלחתי לשם באמת לייצג את כל הספורטאים שלנו, באיזשהו כנס שהתכנסו שם כל ראשי ועדות הספורטאים מכל העולם, היו שם כ-350 נציגים, והנושא הזה של הדופינג היה אחד הנושאים המרכזיים בוועדה הזאת, כי כל הזמן מורגש שאין מספיק מודעות, וספורטאים לא מבינים עד הסוף כמה ברגע אחד הם יכולים פשוט לנפץ לעצמם את כל מה שהם בנו לאורך שנים. וכמה אסור לזלזל בדבר הזה, כי זה יכול לבוא לידי ביטוי, כמו שיעקב אמר, בכוס מים שמגישים לנו במקום כלשהו, או... לא היה שותה, אם הבקבוק היה פתוח בטעות. למרות שעליי אתה יכול לסמוך, אתה יודע. או באיזשהו תוסף תזונה, ובאמת ניסו להסביר לנו איך אנחנו מעבירים את זה הלאה ומבהירים לספורטאים, ובאמת מה שנעשה פה היום בכנס הזה, אני חושבת שזה גם משהו שהוא מאוד רלוונטי לספורטאים שלנו האולימפיים, כי יש נטייה לא להבין כמה העניין רציני, כי בסוף זה אנחנו שיכולים לעשות נזק לעצמנו על ידי איזשהו חוסר תשומת לב וחוסר ערנות, וחבל סתם לאכול את הלב אחר כך, וחשוב באמת להיות מודעים לזה ביום יום, ולהעריך את העבודה הכל כך קשה, שאנחנו בונים לא יום, לא יומיים, שאנחנו בונים הרבה מאוד שנים. חיים שלמים. כן. כן, מר מויאל. אני יכולה להגיד לך מהחוויה האישית שלי, שאצלי תמיד המאמנת שלי הסתמכה על הרופאה האולימפית, והיא בעצמה לא מספיק יודעת, אז פשוט היא כל הזמן הדגישה בפניי, שאני לא לוקחת שום דבר, בלי שהרופאה האולימפית שלנו מאשרת את הדבר. לא יכולה להגיד שזה דובר יותר מדי, אני חושבת שצריכה להיות יותר מודעות, במיוחד לספורטאים צעירים, שעדיין לא מבינים, כאילו מבחינתם דופינג, דומפינג, כל הזמן מדברים על זה, כמה אפשר לבלבל את השכל, אבל זה דבר מאוד חשוב, וברגע שבטעות נתפסים על זה, לצערנו רק אז מבינים מה המשמעות של הדבר הזה, ולכן מאמנים צריכים לדבר יותר, ללא ספק. אני אוסיף משהו, עוד פעם, בספורט הישגים תרצה לקחת חומרים אסורים, עוד פעם, זה אף פעם לא עבר מהספורטאי לבד. זה תמיד יבוא, אם זה מאמן או אנשים קרובים, או רופא, צוות, זה תמיד יהיה במעגל. אתה לא תבוא על דעת עצמך, אני הולך לסופר פאם, תן לי פה את זה, את זה, את זה, אני אעשה שיקוי. זה לא עובד ככה, זה תמיד יהיה מצוות כלשהו, אז אני חושב שזה אפילו לא בא ממקום שהמאמן אומר, אל תיקחו סמים, זה אסור, כאילו זה, אנחנו כולם מודעים לזה, כולם יודעים, אז זה כאילו מובן מאליו, זה לא שהמאמן יבוא נו נו נו, אל תיקחו, אסור. אז כאילו כולם יודעים את זה וזה לא משהו שאפילו יבוא וידברו על זה, כי זה ספורט נקי וזה יבוא גם מהם במידה ותרצה לקחת מחומרים. זהו, אז בגלל זה אני אומרת שהמודעות יותר צריכה להיות כאילו לחנך את הספורטאים, שהם צריכים לדעת לקבל את האישור מהגורם הרלוונטי. כאילו אם מותר לקחת את זה, כי העניין של אם בכלל, אנחנו לא שם ואנחנו לא מנסים, כי אנחנו יודעים שזה אסור, אבל פשוט צריכים לדעת שלפעמים יש דברים אסורים גם במקומות שנראים לנו על פני השטח הכי לא. שאלה אחרונה? אני רוצה להודות בעומק הלב לשני הספורטאים האולימפיים, ליעקב טומרקין, שחיין האולימפי, נטע ריבקין, מתאמנת אומנותית, תודה רבה.